אני רואה אותה בדרך לגימנסיה של אריק איינשטיין, זכר צדיק לברכה. אבל המוסדות האקדמיים, הגימנסיות, הולכות ומשתנות. למה שאני אגיע בכלל לקמפוס כשהקמפוס יכול לבוא אליי? הרי אפשר ללמוד הכל ברשת, אז למה לא את הקורס לעשות אותו אקדמי? ברשת. אז מה עושים? התאמות ל-2019, קצת פחות דשא, קצת יותר מסכים. יצאנו לאוניברסיטת בר אילן כדי לראות מקרוב את המהפך המרתק הזה. לא, דרור. סליחה, לא התכוונתי להפריע. שב, נשים לסיים את היחידה של רבי עקיבא היום. צורת מדברת על מגפה. כן, דרור. המורה, אתה מדבר, ויש עליך עכשיו מוקרן מצגת, ובעצם אני חייב לשאול אותך, למה אתה עומד כאן? כשיכולת בעצם לעשות את כל זה בווידאו. השאלה שלך, דרור, נכונה מאוד. באמת היום אפשר להחליף את הפורמט הזה של הכיתה, בעצם לקחת את התכנים של לפני 2000 שנה, ולהעביר אותם בתוך פורמט חדשני ועדכני. שנת 2019, ושום דבר כבר לא נשאר אותו דבר. גם האקדמיה הולכת ומתאימה את עצמה לרוח התקופה. מיליוני סטודנטים בכל העולם נרשמים לאתרים כמו קורסרה, יוקדמי, או אפילו מאסטר קלאס. פאקינג דלישוס. ורוכשים השכלה מסוגים שונים. לא תמיד מדובר בתואר אקדמי רשמי, וגם הוא כבר לא בדיוק מה שהיה. גם בישראל האוניברסיטאות משתנות ועוברות ללמד ברשת. בבר אילן, בחלק גדול מהתארים, כבר לא חייבים להגיע לכל הקורסים. אז האם הסיפורים על איך אמא הכירה את אבא בדשא של האוניברסיטה עומדים להיעלם? פרופסור גרעיני, יש כבר קורסים שלמים ברשת, יש תארים ברשת. נשאר עוד מקום לאוניברסיטה? למקום הזה, לבניינים האלה שאנשים מתכנסים בהם ביחד ולומדים? בהחלט. יש שני דברים שהסטודנט יהיה חייב אותם, ובשבילם הוא יהיה חייב לבוא פיזית. האחד זה לראות את הברק של המרצה בעיניים, ולזה אין תחליף. הדבר השני הוא לא פחות חשוב, זה המעגל החברתי שכל אחד מאיתנו צריך, קבוצת תמיכה לצורך הלמידה. אז מה עושה האוניברסיטה שגם מאמינה במקום שלה הנוכחי, וגם רוצה לשלב פנימה, נכון? קורסים ווידאו ודיגיטל ומרחוק. כן. אז אני רואה מודל משולב, וזה מה שאוניברסיטת בר אילן היום הולכת אליו. אבל בקורס דיגיטל יש גם יתרון פדגוגי אמיתי? הלמידה מתקדמת או פחות? יש יתרון. היתרון הוא שלמשל באחד מהקורסים על הארכיאולוגיה של ארץ ישראל, אז חלק מהצילומים נעשים בלובר, ב-National History Museum בלונדון, ובסהרה, על יד הפירמידות. בהרצאה אתה לא יכול להביא את זה לכיתה. גלעד, איזה תחומים יצא לך כבר להיחשף אליהם כאן? מתמטיקה שימושית, קומבינטוריקה, חינוך, חינוך הורים. אז מה למדנו עד כה? ראינו שקיים פער של ממש בין התיאור של יעקב ועשיו כפי שהוא במקרא. זהו, המורה? כן. אפשר להפריע בשיעור רגע, נגמר? כן, אפשר. אז תגיד, איך זה לעבוד מול מצלמה בפרומטר, אה? קחו אותך לכוכב טלוויזיה, לסלבריטי, להוליווד. כן. מרגיש טבעי? תשמע. אני מנסה לדמיין את הסטודנטים שלי שם. כן. היה מאוד עוזר לי אם אחד כמוך היה בא ושואל שאלות גם במהלך הקורס האינטרנטי, כן. אבל זה משהו שצריך רק לעבוד עליו. מה ההבדל בהתכוננות שלך בין שיעור רגיל פרונטלי עם תלמידים ובין שיעור מול מצלמה ופרומפטר? מבחינת התוכן עצמו, ההתארגנות היא דומה, אבל מבחינת ההתרגשות שלי, אני חייב להגיד שמול המצלמה זה הרבה יותר מאתגר, זה פחות טבעי לי, אבל יש אנשים טובים שמלמדים אותי לעשות את זה כמו שצריך. קדים, אני רץ. כולו שופך דמים. הדא הוא דכתיב זהו שכתוב, זורו רשעים מרחם. תנועה מעגלית תאופיין ברדיוס R. פמיניזם הוא לא סתם מילה. אני לא מכירה מישהו שנשאר אדיש כשהוא שומע אותה. אותך זה ישחרר, לא תצטרך לבוא לכאן. בכל יום כדי לעבוד מול תלמידים. תעשה את זה פעם אחת וכולם יראו, וגם אותם זה ישחרר, לא תצטרכו לבוא לפה. מי היה מעדיף לראות את הקורס הזה בצורה דיגיטלית מתי שהוא רוצה מהבית?
אני ומרינה אימהות למשל, אז אולי בגלל זה אנחנו בעד קורס שהוא יותר מרחוק. כי אחרי ההשכבות של הילדים וכל הבלגן של כל היום, אז אולי יותר נוח לנו לשבת בשקט בלילה ולבוא וללמוד את זה. אני לא מסכימה עם זה, אני חושבת שזה מאוד כיף לי לבוא, יש אווירה מאוד מאוד כיפית, וזה מעבר ללימודים, יש את הכיף עם החברים בין לבין בהפסקות, ואולי זה משהו שיכול ללכת לאיבוד בחוויה של הלמידה דרך האינטרנט או קורס מתוקשר. אפשר לחלק ואפשר לחבר. יום אחד באו לכיתה, יש דבר כזה שקוראים לו טלוויזיה, שאתם תתחילו ללמוד מהטלוויזיה החינוכית. וכשהטלוויזיה נכנסה, היו אנשים שאמרו, גמרנו, כל החינוך יהפוך לטלוויזיה. זה לא קרה. עתיד זה מה שיקרה עם הקורסים המקוונים. הם השתלבו ככלי מעולה, כלי בלתי רגיל ביכולות שלו, אבל זה לא יחליף את האוניברסיטה הקלאסית, אלא זה יתווסף אליה. I can't kick it and I can't fall.